טוב, ערב טוב. <coughs> אנחנו אה, התחלנו בשיעור שעבר לראות את סיפור אה, המלאכת שאול. זוכרים? פרק ט', ושאלנו, אה, מזכיר קצת, נמשיך, שאלנו מה הפשר כל האריכות הזאת שמתוארת בפרקים ט'-י'. מדוע? אני אזכיר את השאלה שבה פתחנו. ראינו שפרק ח', אחרי שעם ישראל מבקשים מלך, אז פרק ח' מסתיים באמירת השם לשמואל, ויאמר השם אל שמואל שמע בקולם והמלכת להם מלך. והדבר המתבקש היה להמשיך את מה שמסופר בפרק י' פסוק יז'. בפרק י' פסוק יז', המשך ישיר, ויצעק שמואל את העם אל השם המצפה ושם המפילים גורל ונבחר שאול בגורל. בשביל מה צריך את כל המתואר מסוף פרק ח' ועד לפרק י' פסוק יז'. כל הסיפור והאריכות וחיפושי האתונות והולכים והנער והמטבע והעולים והזבח והאנשים שפוגשים שם וכולי וכולי. ודיברנו, אני מזכיר, שלכל האריכות הזאת יש שתי מטרות. מטרה אחת, להציג בפנינו את דמותו של שאול ולהבין מדוע דווקא שאול נבחר למלוכה. ומטרה שנייה, כדי להראות את שני צירי ההתרחשות. ציר אחד, כביכול האנושי, המקרי, איך בדיוק שאול התגלגל לשמואל, כי חפשים את האתונות וכך וכך, אבל בעצם מתברר שיש פה תוכנית אלוקית מאוד מדויקת ומדוקדקת, עד כדי כך שאפילו הכמה שניות שחסרות, כן, משלימים אותם עם אותם נשים שמחכות להם ומעריכות שם בדיבור, כי אין מלכות נוגעת בחברתה כמלוא הנימה. ובואו נראה כיצד המשך הסיפור, שגם הוא מרובה בפרטים, שלא ברורים לגמרי, קשורים אל העניין. בואו נתחיל מפרק ט', פסוק כ"ו. בסדר? ויהי קהלות השחר, ויקרא שמואל אל שאול הגג לאמור, קומה ואשלחקה. ויקום שאול ויצאו שניהם הוא ושמואל החוצה. הם היורדים בקצה העיר ושמואל אמר אל שאול לאמור לנער ויעבור לפנינו, ויעבור. ואתה עמוד כיום ואשמיעך את דבר אלוהים. זאת אומרת, הנער ימשיך, מה שנאמר לשאול נאמר בארבע עיניים. זאת אומרת, כרגע הם לא מבינים מה קורה. כלומר, כבוד מאוד מאוד גדול. זאת אומרת, שאול מתקבל בכבוד אצל שמואל, בזבח הוא מושיב אותי לידו ונותן לו את המנה המרכזית והכי טובה וכן הלאה. על מה ולמה? היה איזה רמז, למי כל חמדת ישראל הלא לך ולכל בית אביך. אבל זה עדיין לא נאמר במפורש, וזה עדיין לא צריך להתגלות, ולכן שולחים את הנר, ובואו נראה מה קורה. פרק י' ויקח שמואל את פח השמן, ויצוק על ראשו, וישקהו. ויאמר הלא כי משכחה אדוני על נחלתו לנגיד. זאת אומרת, שמואל בעצם מושח את שאול למלך על ישראל. לא להתבלבל. זה לא אומר שהוא כרגע כבר הולך להיות מלך, כן? זאת אומרת, עוד לא, אבל הקדוש ברוך הוא כבר בחר בו. המשיכה הזאת היא מבטאת את הבחירה האלוקית, אבל הוא לא עדיין לא מלך בפועל, בואו ונראה. ממשיך שמואל ואומר לו, בלכתך היום עמדי, ומצאת שני אנשים עם קבורת רחל בגבול בנימין בצל צח, שם של מקום, הצל צח הזה. ואמרו אליך נמצאו האתונות אשר הלכת לבקש. והנה נטש אביך את דברי האתונות ודאג לכם למור מה אעשה לבני. וחלפת משם והלאה ובתה עד אילון תבור ומצאוך שם שלושה אנשים עולים אל האלוהים בתאל. אחד נושא שלושה גדיים ואחד נושא שלושת כיכרות לחם ואחד נושא נבל יין. ושאלו לך לשלום ונתנו לך שתי לחם ולקחתם ידם. אחר כן תבוא גבעת האלוהים אשר שם נציבי פלישתים. והיא חבואך שם העיר, ופגעתה חבל נביאים יורדים מהבמה, ולפניהם נבל וטוף וחליל וכינור, והמה מתנבאים. וצלחה עליך רוח אדוני והתנבאת עמם ונאפכתה לאיש אחר. והיה כי תבואנה האותות האלה לך עשה לך אשר תמצא ידיך, כי האלוהים עמך. ופה יש פסוק נוסף, שקצת תמוה, אנחנו נבין את משמעותו רק מאוחר יותר. וירדת לפניי הגלגל, והנה אנוכי יורד אליך להעלות עולות, לזבוח זבחי שלמים. שבעת ימים תאכל עד בואי אליך, והודעתי לך את אשר תעשה את הפסוק הזה, אנחנו נעזוב כרגע. הוא... קשור למלחמת מכמס, אנחנו נדבר עליו בהמשך. פסוק ט', והיה כהפנותו שכמו ללכת מעם שמואל, ויהפוך לו אלוהים לב אחר, ויבואו כל האותות האלה ביום ההוא. והפסוקים הבאים מתארים את המכה בפטיש. הסיפור הזה גם הוא מוזר. זאת אומרת, שאול מושח, שמואל מושח את שאול. ואז הוא מביא לאותות, אתה עכשיו תצא ממני ותשים לב, הולכת בדרך, פה יפגוש אותך זה, פה יפגוש אותך זה, פה יפגוש אותך זה, וכן הלאה וכן הלאה. השאלה כמובן היא, מה המטרה? מה המטרה של האותות? מתי בדרך כלל אנחנו מוצאים אותות? מתי יש אותות? כשבדיוק, כשצריך לחזק את האמון, משה אומר, אין בני ישראל לא יאמינו לי. קח את המטה, תעשה איתו את האותות. יפה. לפני פרעה, לפני בני ישראל. אבל פה, זה לא הסיפור. זאת אומרת, שאול לא מאמין. כלומר, מה, שמואל אומר לו, תראה, אתה, אם אתה חושב שאני עליך, בוא אני אתן לך, אתה תלך לשם, תפגוש את זה. אם זה יקרה, תדע שבאמת, שזה אבה אמינה, ששמואל, זה, מה פתאום, מה המחשבה בכלל? דבר שני, נגיד שכן. נגיד שצריך בכל זאת אותות, אולי שאול מפקפק, אולי זה. אז, אז למה דווקא האותות האלו? שימו לב לדיוק ולדקדוק. זאת אומרת, לא מספיק ימצאו שני אנשים, שלושה, מה? אלה עם כיכרות לחם, וזה עם יין, ואלה זה, והם נושאים נבל וטוב וחליל וכי מה פשר כל ה... הפירוט הזה והמשמעות של אותם אותות? ואכן, נראה רק את המכה בפטיש, כן? הכתוב, כל זה זה מה ששמואל אומר לו. הכתוב אומר בקצרה שאכן באו כל האותות, ומספר לנו על האות האחרון. ויבואו שם הגבעתה, והנה חבל נביאים לקראתו. ותצלח עליו רוח אלוהים, ויתנבא בתוכם. ויהי כל ידו מאתמול שלשום, ויראו, והנה אם נביאים ניבא. ויאמר העם איש אל רעהו, מה זה היה לבן קיש? הגם שאול בנביאים? ויען איש משם, ויאמר, ומי אביהם, על כן הייתה למשל, אגם שאול בנביאים, כן, שרואים איזו תופעה תמוהה כזאת, משהו, ש... משהו לא שייך. אגם שאול בנביאים, זה הפך להיות לסוג של משל. וייחל מתנבות ויבוא הבמה. <coughs> ויאמר דוד שאול אליו ואל נערו, אנה הלכתם? ויאמר לבקש את האתונות, ונראה כי אין ונבוא אל שמואל. ויאמר דוד שאול, הגידה נא לי, מה אמר לכם שמואל? ויאמר שאול אל דודו, הגד יגיד לנו כי נמצאו האתונות, ואת דבר המלוכה לא יגיד לו אשר אמר שמואל. אז עד לכאן בעצם סיפור האותות, ושוב אנחנו, זה כרגע בין שאול לבין שמואל, אף אחד אחר לא יודע שום דבר מהסיפור. רואים משהו מוזר, כן, אגם שאול בנביא. אז כמובן השאלה הגדולה היא מה פשרם של אותם אותות. אנחנו כבר נגיד את הטענה שאנחנו רוצים לטעון, וזה. האותות לא באו כדי לחזק את אמונתו של שאול בבחירה האלוקית בו. זה לא שהוא פקפק בדברי שמואל. האותות באו, כך נרצה לטעון, כדי להכשיר את שמואל לתפקיד. מה הכוונה? דיברנו בשיעור שעבר מדוע נבחר דווקא שמואל, וראינו את התכונות שמאפיינות שאול, סליחה, שאול פה מחליט, כן? מדוע נבחר דווקא שאול? וראינו את התכונות שמאפיינות את שאול. והתכונה שמאפיינת אותו זו הענווה, הצניעות, ראינו איך הוא שומע בכל נערו, איך כשהוא מציג את עצמו, הוא מציג את עצמו בכזאת האני הקטן, אני מבנימין, השבט הקטן, אנוכי הצעיר וכדומה. זאת אומרת, זה גם משהו שמאפיין את האישיות שלו, למרות ששוב, במראה החיצוני הוא משכמו ומעלה גבוה מכל העם, וגם וגם באמת הוא מהשבט הכי קטן, ומהמשפחה הצעירה באותו השבט. ודיברנו על זה שדווקא כשבוחרים את המלך הראשון לעם ישראל, צריך אדם שכזה, משבט שכזה. הבעיה הגדולה במלך זה הכוח והשררה והחשש שמא הוא ישכח את ריבונו של עולם וישים את עצמו במרכז. בשביל זה, כשמייסדים את המלוכה בעם ישראל, צריך לקחת מלך ראשון דווקא, מישהו שהוא ההפך כל זה. מהשבט הצעיר, מהשבט הקטן, בעל ענווה, בעל צניעות. מצוין. רק מה הבעיה? כשאתה לוקח אחד כזה, שהוא ענב וצנוע וביישן וזה, הוא צריך למלוך. זה לא פשוט להיות מלך. אתה... כן, זאת אומרת... להיות מלך, אתה צריך גם לדעת להיות תקיף, אתה צריך גם לדעת להיות זה, אתה צריך להיות... זה לא פשוט. ודווקא בגלל ששאול נושא את התכונות הללו, אז הוא צריך לעבור את התהליך הזה. התהליך הזה לא נועד לחזק את האמון של שאול שאכן השם בחר בו, אלא הוא נועד לחזק את האמון של שאול בעצמו. שאכן הוא ראוי לבחירה הזאתי, ולא רק לחזק את האמון, אלא באמת להתחיל לחולל בו את השינוי. ובואו נראה את האותות, והאותות מבטאים את זה. אז קודם כל, תשימו לב, שוב, אני לא משתמש כרגע בלוח למרות שזה היה מתבקש, אתם תציירו את הלוח מול העיניים. תשימו לב שהאותות הולכים וצומחים. מפגש ראשון, כמה אנשים? שני אנשים. מפגש שני? שלושה אנשים, מפגש שלישי, חבל נביאים. שימו לב, מספר האנשים הולך ועולה. אחד, בואו נסתכל במקומות. איפה המפגש הראשון? זאת נקודה מעניינת. זה בקבר רחל? יש פה בעיה, נכון? איפה נמצא קבר רחל? ביהודה. בית לחם, ביהודה. ופה אנחנו נמצאים בנחלת בנימין. ירושלים, יהודה מדרום לירושלים, בנימין מצפון לירושלים, נכון? אז איך קבורת רחל בגבול בנימין בצלצח? בסדר? אני פותח פה סוגריים. הרבה קולמוסים נשתברו על מקום קברה של רחל. למה? מה המקור לכך שרחל קבורה בנחלת יהודה? תורה, בהגבריה, בדרך אפרתה היא בית לחם. אנחנו יודעים, אפרת, כן, כלב, אפרת, בית לחם, דוד נולד, בית לחם, שבט יהודה, פשוט. מצד שני, פה כתוב, עם קבורת רחל בגבול בנימין. תנו לי מקור נוסף שאולי תומך בזה. אה? <שמע> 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 <כל, שמע> מקור נוסף שתומך בזה, שאולי זה דווקא בבנימין ולא בזה. נכון, <שמע> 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 קול ברמה נשמע. נהי בכי תמרורים, רחל מבקל בנה. איפה, זו, איפה הרמה נמצאת? הרמה זה בבנימין. קול ברמה נשמע. אז אלא אם כן נגיד שקול ברמה, הכוונה קול, רם נשמע בקול רם. קיצור, זה מעניין, נשתברו על זה, אה, אה, נשתברו על זה הרבה קולמוסים. יש אה, חוברת שנקראת ויבינו במקרא, שהוציאו אותה לפני שנים. ב, ב, באלון שבות, לא זוכר אם זה הישיבה או הרצוג או הר עציון, לא זוכר. ויש שם בחוברת שני מאמרים, אחד אחרי השני, אחד של אה, פרופסור אליצור, שהוא מעריך להוכיח שקבר רחל אכן במקום המקובל לאורך כל הדורות במקורות חז"ל, והוא מיישב את הפסוקים פה, בכלל הוא מסביר פה את כל פרשת האותות בצורה מאוד יפה. ומיד אחרי זה יש מאמר של חוקר בשם נוגה הראובני, שהוא רוצה להעלות השערה שקבר רחל דווקא לא נמצא במקום שבו זה, אלא בבנימין. אבל אנחנו, אין לנו אלא מסורת, עם ישראל, כל כך הרבה דמעות נשתפחו שם. זאת אומרת, זה, יש הרבה קברים שנשתפחו עליהם דמעות, והזיהוי שלהם הוא לא, כן, לא מאה. בדיוק בשבת, באחד העלונים, הופיע שם סיפור משעשע על קבר שמעון הצדיק. שמעתם על קבר שמעון הצדיק? אני מתכוון לא לשמעון הצדיק בירושלים. יש על הירדן, אם אתם תיכנסו למנחמיה, יש דרך עפר ממערב לירדן, ממנחמיה עד, ל... עד לכנרת. כרגע זה לרכבי ארבע לארבע, אבל אז יש... סיפור, הופיע באחד העיתונים בזמנו על אברך שבא עם המשפחה שלו לנופש וסחרו, ביקשו אחד הזה עם אני יודע מה, ג'יפ, טרקטור, עגלה, לא יודע מה שלקח אותם לסיור לאורך הזה. ועל הדרך בסיור פתאום הוא רואה כזה מצבה שכתוב פה נטמן שמעון הצדיק. אז הוא ביקש מהנהג, מהעגלון, מי שזה, אמר לו תעצור. למה לעצור? הוא כאילו שואל אמצעי, הוא להגיד תהילים. אומר לו, הקיבוצניק שם, אז זה אומר לו, זה בסדר, בואו בואו נמשיך. אומר לו, לא, לא, אתה לא מבין, יש עניין להגיד תהילים על קברי צדיקים וזה, אני רוצה לזה. אז הוא אומר, לו, לא, לא, תמשיך, הכל בסדר. הוא אומר לו, מה אני רוצה? הוא אומר לו, אני אסביר לך. אנחנו, יש לנו מנהג במשק, לחמורים, אנחנו נותנים שמות. אנחנו נותנים שמות של בני אדם. היה לנו חמור, קראנו לו שמעון, והוא היה חמור, אתה לא מבין, הוא היה עובד כמו חמור אמיתי. אז כשהוא נגמר החלטנו לחלוק לו כבוד וכתבנו, פה נטמן שמעון הצדיק. אז זה זה. אבל, אבל המסורת, קבר רחל, יש לזה מקורות בדורות, גם בחז"ל, גם בכתבי בית שני, והמקום שלו, המקום שלנו. אז מה הפשט פה? אז הפשט הוא כזה. הכוונה היא כזאת, מצאת שני אנשים עם קבורת רחל בגבול בנימין בצל צח. מה הכוונה? אתה תצא ממני. שני האנשים האלה יוצאים מקבר רחל, והם יפגשו אותך בגבול בנימין בצלצח. כלומר, הם יבואו מקבר רחל, מדרום לצפון, אתה תנוע מצפון לדרום, ואתם תיפגשו בגבול בנימין בצלצח. <מצוין> או, מצוין. אז מה, השאלה היא מה העניין לציין? אז קודם כל, לפני שנסביר, שימו לב שיש פה מקום מיוחד. זאת אומרת, הם נפגשים בגבול בנימין, אבל מדגישים שהם באים מקבר רחל. מקום המפגש השני, גם הוא מיוחד, כן? באת עד אילון תבור, לא יודע אם דווקא אילון תבור הוא המיוחד, אבל שוב, המיוחד הוא מצאוך שם שלושה אנשים עולים אל האלוקים בית אל. הסביר את המשפט, תראו, אני אעצור פה הרבה עצירות, לאו דווקא ימין הסיפור. בפרק הזה יש המון פרטים מאוד מאוד מיוחדים. כבר דיברנו מקודם על קבורת רחל. עולים אל האלוקים בית אל, מה הכוונה? מה פירוש עולים אל האלוקים בית אל? מה מה? בית אל היה מקום מקודש. לא, שבית אל אחרי זה אצל ירובעם בן נבט. הרי אנחנו יודעים, התורה דיברה על המקום אשר יבחר השם, והיא לא סיפרה לנו מהו המקום אשר יבחר השם. יש כמה מועמדים פוטנציאליים. אחד המועמדים המובילים זה בית אל. למה בית אל זה המקום מספר אחד אולי <coughs> למקום אשר יבחר השם? יעקב. יעקב, פרשת ויצא. אין זה כי אם בית אלוקים וזה, שער השמיים. זה נאמר על בית אל. אין זה כי אם בית אלוקים. ולכן, עם ישראל קידשו את המקום הזה. והרי אנחנו נמצאים בתקופה, כן, שבה אה, יש היתר במות, משכן שהיא לא חרב, ואז כל אחד יכול להקים במה איפה שהוא רוצה, אבל... בבית אל כנראה היה מקום של עבודת השם. הקימו שם במה והקריבו, הנה אנחנו רואים ששלושת האנשים עולים לשם עם גדיים, עם כיכרות לחם, עם נבל יין, זה דברים לקורבנות, בסדר? אז הם עולים מעין עלייה לרגל. אין משכן שילה, אין ירושלים, לאן עולים לרגל? לבית אל. ולכן לא סתם אחרי זה ירובעם בן נבט, כשהממלכה תתפצל, כשהממלכה תתפצל והוא צריך למצוא מקום אלטרנטיבי לירושלים, אז הוא שם שני עגלים, אחד בדן ואחד בבית אל. בסדר? יש הרבה מה להעריך על עניינו של בית אל. אבל בכל מקרה אני חוזר בחזרה, שימו לב להתקדמות. שני האנשים הראשונים באו מקבר רחל, שלושת האנשים האחרים עולים אל האלוהים, וחבל הנביאים, שימו לב, אחר כן תבוא גבעת האלוהים. אשר שם נציבי פלישתים ופגעת חבל נביאים וכן הלאה. מה זה אותה גבעה? הגבעה, אנחנו יודעים מהי הגבעה. הגבעה זה מקום בבנימין, פילגש, בגבעה. שאול גר בגבעה, גבעת שאול. והיא קרויה פה גבעת האלוקים. וזה בא לידי ביטוי בזה שיהיו שם חבל נביאים מתנבאים. כלומר, שימו לב שגם במקומות אנחנו... עוסקים פה במקומות מיוחדים, או אנשים שבאים ממקומות מיוחדים, וזה לא סתם. בואו נראה את הדירוג האחרון, ואז נבער את הכל. שימו לב מה מקומו של שאול במפגשים האלה. במפגש הראשון, שני האנשים שבאים מקבר רחל, מה הם באים ואומרים לו? נמצאו האתונות אשר הלכת לבקש. מה שאול אמר? בסדר. לא אמור לעשות כלום. כן. <coughs> מפגש שני, שימו לב, ושאלו לך לשלום, ונתנו לך שתי לחם ולקחת מידם. כבר הם כבר מכבדים אותו, שואלים משלמה, נותנים לו שתי לחם, הוא כבר אקטיבי, הוא לוקח את זה מידם. מפגש שלישי, הוא פוגש את חבל הנביאים, ופה, וצלחה עליך רוח השם והתנבית עמה ונהפכת לאיש אחר. כלומר, כל המפגשים האלה הם מפגשים מאוד מאוד משמעותיים. מפגש ראשון, באים שני אנשים מקבר רחל. זה לא במקרי קבר רחל. נכון, אתה מבנימין, אבל בנימין הוא מבניה של רחל. רחל היא בחירת האימהות. לא סתם, הרבה פעמים, כן, אתם יודעים, אפשר, היום הייתה השבעת הממשלה. אז הרבה פעמים אתה מוצא שאדם כן, הולך לקבר אבותיו באירוע מרגש או משהו כזה, כאילו, יש בזה דע מאין באת. כלומר, הם באים מקבר רחל. זאת אומרת, זה המקור, המקור של שאול. זה לא סתם שהם באים משם, זה בא להגיד לשאול, תדע לך, אתה מבנימין, השבט, אבל בנימין הוא בנה של רחל. בחירת, במובן מסוים, האימהות, לפחות מבחינת יעקב. נמצאו האתונות, סייעתא דשמיא, שים לב, הקדוש ברוך הוא איתך. הקדוש ברוך הוא איתך, האתונות, של... הדברים מסתדרים. הקדוש ברוך הוא איתך. מפגש שני, זה כבר שלושה אנשים, שהם עולים אל האלוקים בית אל. בבית אל קרה עוד משהו. בבית אל, שמה, כן, כשהיו בדרך לבית אל, רחל, יולדת את בנימין, או סליחה, לפני יולדת בנימין. שמה נאמר ליעקב, כן, בפרשת וישלח, הקדוש ברוך הוא נגלה אל יעקב שם, הרי יעקב עולה לקיים את הנדר שלו בבית אל, נכון? כתוב שם כך, ויאמר אלוקים אל יעקב, קום מלא בית אל. הוא עולה לשם, ואז אומר לו הקדוש ברוך הוא, לא יקרא שמך עוד יעקב, כי אם ישראל ישמך. ויאמר לו אלוקים, אני אל שדי פרה ורווה. גוי וקהל גויים יהיה ממכה, ומלכים מחלציך יצאו. מה זה גוי יצא? נולדו לך כבר 11 בנים, יש עוד אחד. מי זה האחד הזה? בנימין. ומלכים מחלציך יצאו. מי הם שני המלכים? רש"י מביא שם דברי חז"ל. שני מלכים שיצאו מאותו גוי, שאול, ואחר כך איש בושת בנו. זאת אומרת, שימו לב, המפגשים פה הם מאוד מאוד מדויקים. אלה שלושה אנשים שעולים לבית אל. בית אל זה המקום שבו נאמר ליעקב אבינו, שיצא עוד גוי מחלציך, בנימין, ומלכים מחלציך יצאו. גם היחס של אותם אנשים לשאול, פתאום כבר יחס מכובד. הם מכבדים אותו, שואלים לשלומו, נותנים לו מאותם כיכרות, אבל כמובן השיא מגיע לגבעה. גבעת האלוקים. מה פירוש גבעת האלוקים? איזה, גבעת איזה. למה? כי הקדוש ברוך הוא יהיה שם. גבעת שאול, מקומו של המלך, הקדוש ברוך הוא יהיה איתך. גבעת האלוקים. וזה בא לידי ביטוי בזה שיש שם חבל נביאים ניבאים. ושאול מצטרף אליהם. זאת אומרת, רוח השם נחה על שאול. כלומר, אם אמרנו ששאול, אני הקטן, נכון, אבל הקדוש ברוך הוא איתך. זאת so אומרת, כל אחד מהאותות הללו בהדרגה, שלב-שלב, לא בבום, אלא כל מפגש כזה מחזק ומעצים עוד יותר, א', את האמון של שאול בעצמו ובבחירתו לתפקיד, וב', גם בפועל יוצר פה השינוי. הרוח השם שנחה עליו, הנבואה שנחה עליו, השינוי קורה פה בפועל. אני רוצה רגע להצביע על עוד שתי נקודות מעניינות בתוך הפרטים פה. נקודה אחת, שימו לב, אחר כן תבוא גבעת האלוקים אשר שם נציבי פלישתים. זו הערה חשובה. אמנם בימי שמואל, אתם זוכרים, <laughs> שהייתה מלחמה בפלישתים, ועם ישראל הצליח להשתחרר קצת מעול הפלישתים, להחזיר את הערים, אבל אנחנו רואים שלאט לאט התחולל כרסום. זאת אומרת, הפלישתים עדיין... ידם חזקה על עם ישראל. יש להם נציבים שנמצאים בגבעה. הפלישתים, הרי הפלישתים הם במישור החוף, אשקלון, עזה. הגבעה זה הרי בנימין, כן? פסגות, עופרה, בית אל. מה על הפלישתים שמה? כלומר, אנחנו רואים שהפלישתים בעצם שולטים במרחב. ולכן אחד התפקידים המרכזיים של שאול זה להושיע את עם ישראל בידי הפלישתים. וכתוב מדגיש ששמה, בגבעת האלוקים, ששם נציבי פלישתים, שמה צלחה עליך רוח השם. וזה לא סתם קורה שם. אחת הסיבות, ולא סתם הכתוב מדגיש את זה, הכתוב מדגיש את זה כי אחת הסיבות ואחת המטרות של שאול היא בעצם להושיע את עם ישראל מפלישתים. אתם זוכרים שהקדוש ברוך הוא אומר לשמואל, כעת מחר אשלח אליך איש מארץ בנימין, והושיע את עמי מיד פלישתים. אז זאת נקודה אחת. ונקודה שנייה שאני רוצה לציין, וגם היא מעניינת, תשימו לב לשינוי הרוחני ששמואל עושה בעם ישראל. אני רוצה להזכיר לכם את תחילת הספר. תחילת הספר, בפרק ג', אתם זוכרים את ההתגלות של הקדוש ברוך הוא לשמואל. הפרק התחיל במילים הבאות: "ודבר השם היה יקר בימים ההם אין חזון נפרץ". אין חזון נפרץ, אין נבואה. כשהקדוש ברוך הוא מתגלה לשמואל, אף אחד לא מבין שזה התגלות אלוקית. הוא מגיע לעלי, לא, גם הוא לא מבין בהתחלה. פתאום, חבל נביאים, אתה הולך ברחוב, חבל נביאים מתנבאים. זה דבר מדהים. זאת אומרת, זה רק מעיד עד כמה השינוי הרוחני ששמואל עשה בעם ישראל הוא היה משמעותי. מדבר השם היה יקר, פתאום חבל נביאים מתנבאים. וזו עדות נפלאה על מה שפעל שאול. בכל מקרה, רבותיי, לענייננו, אם כן, האותות באים, מחזקים, מעצימים, אבל מבחינת המרחב הציבורי, עם ישראל, לא השתנה שום דבר. זה בין שאול לבין שמואל, אולי הנער מתחיל להריח משהו, אבל אף אחד עוד לא יודע כלום. ובואו נראה לאן אנחנו מתקדמים מכאן. פסוק י"ז: ויצעק שמואל את העם אל אדוני המצפה. ויאמר אל בני ישראל, כה אמר אדוני אלוהי ישראל, אנוכי העליתי את ישראל ממצרים, ואציל אתכם מיד מצרים ומיד כל הממלכות הלוחצים אתכם. ואתם היום מאסתם את אלוהיכם, אשר הוא מושיע לכם מכל רעותיכם וצרותיכם, ותאמרו לו כי מלך תשים עלינו, ועתה התייצבו לפני אדוני לשבתיכם ולאלפיכם. זה מאוד מעניין. זאת אומרת, שמואל אוסף אותם כדי לממש את ההבטחה. סוף פרק ח' שלח אותם הביתה, ביקשתם מלך, בסדר, אתם תקבלו מלך. טוב, הולכים הביתה, מחכים, אז הנה, באים לפרוע את השטר. אבל... שמואל מזכיר להם שוב. אתם זוכרים, שמואל לא אהב את הבקשה. שמואל סבר שהבקשה באה ממקום לא טוב. וגם עכשיו שהוא נותן, הוא מזכיר להם את זה. תדעו לכם, אתם מקבלים מלך. אתם מקבלים מלך, אבל אתם מאסתם בהשם. אתם צריכים לזכור, גם כשאתם מקבלים את המלך, שמקור הכוח, מקור הישועה, זה ריבונו של עולם. ואחרי ההקדמה והתזכורת הזאתי, הגיע הזמן לתת להם מלך. ויבואו רגע, פה צריך קצת להפעיל את הדמיון. ותנסו לדמיין. עם ישראל, סוף פרק ח', הבטיחו להם מלך, והלכו הביתה. אוספים אותם אל המצפה, והם מחכים למלך. ובואו נראה כיצד יבחר המלך. ויקרב שמואל את כל שבטי ישראל, וילחת שבט בנימין. גורל. את כל שבטי ישראל. פותחים את הפתק, כן? בנימין. עכשיו תנסו רגע לדמיין את התגובה. מה? בנימין? הרי זה ה... הרי אם יש, אתם יודעים, הרי לפני הגורל יש סטטיסטיקות ויש הגרלות ויש הימורים ויש זה. אז בהימורים, איפה בנימין היה בהימורים? הוא תחתית הרשימה. מי מוביל בראש? יהודה. יהודה. יהודה מוביל בראש, מי אחריו? אפשר לחשוב לפה, לשם, כל מיני סברות. בנימין? א', בנימין הוא הצעיר בכולם. ב', פילגש בגבעה, זוכרים? שבט כמעט נמחק, הוא שבט קטן יותר, הוא שבט מצומצם יותר. הוא שבט שיצא למלחמה בכל עם ישראל. זה שבט שכל עם ישראל נלחם בו, הוא עכשיו יהיה הזה, יוצא בנימין. הופה. שלב שני. ויקרב את שבט בנימין למשפחותיו ותלחד משפחת המטרי. מי זאת משפחת המטרי אנחנו לא יודעים, אבל אנחנו יודעים דבר אחד, שכששמואל אמר לשאול, למי כל חמדת ישראל או אחד מבית אביך, התגובה של שאול הייתה, אנוכי מקטני שבטי ישראל ומשפחתי הצעירה מכל משפחות שבטי בנימין. אז יכול להיות שהוא אמר את זה רק מתוך הנאווה, ויכול להיות שזה באמת, ואכן משפחת המטרי, זאת אומרת לא זאת שעזרה לשבט בנימין, אלא משפחת המטרי. אנשים, מי זה? מי, מי זה? משפחתם? מי זה? Okay. וילחת שאול בן קיש. סיבוב שלישי, בינגו. הנה המלך. ויבקשו ולא נמצא. זאת אומרת, מי היחיד שלא הופתע מהבחירה הזאת? שמואל. שמואל ודאי, אבל שבועל. שאול. אז הוא נערך לזה מראש. איך הוא נערך? <coughs> הוא ידע להתחבא. הוא, בר... הוא ידע שהוא הולך לצאת, הוא התחבא. שימו לב, צריך לשאול עוד פעם, וישאלו עוד בהשם, עוד, הלום איש, רגע, כאילו, הכל זה, יצא שאול, אבל אין פה, מישהו מכיר, מישהו שמע, שאול בן קיש, מישהו... אומר להם הקדוש ברוך הוא, ויאמר השם, הנה הוא נחבא אל הכלים. אתם יודעים את הסיטואציה, כן? כאילו, הוא אומר, קדוש ברוך הוא, אתם רואים את השיח שם? תרימו, תרימו את ה... הנה, הנה הוא, הנה הוא. זה לא פייר מה זה, זה. אם אולי הוא מגלה, לא הייתם מוצאים בחיים. <laughs> <laughs> מה, מה עולה? זה ככה כחלו... לא... אבל עם זה, זה בואו תראו מה קורה עכשיו. וירוצו ויקחו משם, ויתייצב בתוך העם, ויקבע מכל העם ושכמו... כשמביאים אותו הוא נראה כמו מלך. שאול, גבוה משכמו ומעלה. ויאמר שמואל אל כל העם, הרי יתם אשר בחר בו אדוני, כי אין כמוהו בכל העם. ויריעו כל העם ויאמרו, יחי המלך. אה, ובא לציון גואל. אם אנחנו עוצרים פה, הכל טוב. באמת, סיבוב, בנימין, וזה, מתגברים, מוצאים. אולי תראו דווקא מלך בעל ענווה, זה יפה, זה באמת יפה. איך בא אל הכלים, אמרנו שזו מידתו המעולה של שאול. יחי המלך. כן. אבל אם אמרנו, <coughs> למה הוא נבחר, למה הוא בכל זאת התחבא? למה הוא בכל זאת התחמק ממה שהוא יודע שמועד עליו? כי אתה רואה שכנראה זה לא היה פשוט. באמת, שאול הוא בעל ענווה גדולה. זה לא היה פשוט, זה רק מראה למה היה צריך את כל זה. כן? זה מאוד מאוד מורכב. בואו נראה את זה עוד יותר. מה קורה? שימו לב. וידבר שמואל אל העם את משפט המלוכה ויכתוב בספר. שמואל מזכיר להם משפט המלוכה, משפט המלך, דיני המלך, חוקי המלך, מזכיר, יש פה מציאות חדשה בעם ישראל, כותבים את זה בספר, מזכיר, יפה. וינח לפני השם, וישלח שמואל את כל העם איש לביתו. <שמע> שימו לב, מי פה, ה... מי המנהיג? <שמע> שמואל, שמואל כותב, שמואל הזה, שמואל משלח, ומי לא? <שמע> <שמע> איפה שאול? <שמע> וגם שאול הלך לביתו גבעתה. מה זה וגם שאול? כמו כל העם, כולם הולכים הביתה, אה? אז גם אני הולך הביתה. וילכו עמו החיל אשר נגע אלוהים בליבם. ובני בליעל אמרו, מה יושייני זה? ויבזו ולא הביאו לו מנחה, ויהי כמחריש. רבותיי, מה קורה פה? שאול נבחר למלך, נו, אז קדימה, תתחיל למלוך. זה נראה כאילו, עשו בחירות, הוא נבחר, יופי, שקוייך. כן, סלילה עם כולם, והולך הביתה. תגידו, טוב, בסדר, יכול להיות שהוא הלך הביתה, והתחילו לבנות את הארמון. בפרק הבא, כשאנחנו נראה את המלחמה של בני עמון, כן, כשבאים לגייס מכל עם ישראל, תשימו לב איפה הם מוצאים את שאול. תסתכלו בפרק יא פסוק ה' והנה שאול בא אחרי הבקר מן השדה. חורש, חורש בשדה עם הבקר. זה לא בדיוק מה שהמלך אמור לעשות. ואת מה קרה פה? ואת... כש, כששמואל משך אותו, אז אמרנו, המשיכה בינתיים זה עדיין לא קורה שום דבר. אגב, נראה את זה בהמשך גם אצל דוד. כלומר, קדוש שמואל נמשך את דוד בימיו של שאול. אז דוד נמשך, אבל שאול הוא עדיין המלך. זאת אומרת, המשיכה עוד לא יוצרת פה מלוכה בפועל. יש לה משמעויות. כשנגיע לדוד, <coughs> אנחנו נראה את זה בצורה מאוד מאוד, מאוד מאוד חדה. אז זה בסדר. אבל עכשיו זה היה לפני כל העם, הוא עלה בגורל, כולם באו וצעקו, יחי המלך, ושאול חורש עם הבקר. מה קורה פה? שימו לב לתגובה של העם. יש פה שלוש קבוצות בעם. קבוצה קטנה ראשונה, אנשי חיל. אנשי חיל שנגע דבר השם בליבם, והם קיבלו את שאול. הקדוש ברוך הוא בחר בו, אנחנו איתו, והם הולכים ומלווים אותו לביתו. זו קבוצה אחת. קבוצה שנייה, בני הבליעל. זה... ימלוך שבט בנימין, המטרי, שאול בן קיש, ההוא שהתחבא שם בין הכלים, בחייכם. לא רק שלא מעלים לו מנחה, אלא אפילו מבזים וכדומה, שאול שומע ומחריש. קבוצה שלישית, רוב העם. מה עושים רוב העם? חוזרים, <חוזרים> הביתה. זאת אומרת, הם לא בעד, הם לא נגד, הם לא זה. בואו נראה מה יקרה. אומרים פה רוב המפרשים, שאול שומע את התגובות, רואה, והוא רואה שהעם עוד לא, לא מקבל אותו. יש כאלה, צעקו אמנם, שמואל אמר, צעקו, לא נעים, צועקים, יחי המלך, אבל בפועל, אלה מבזים, אף אחד לא אומר להם כלום. אנחנו נראה בפרק הבא שפתאום, אחרי ששאול יוכיח את עצמו, פתאום כולם יבואו, איפה אנשי הבליעל האלה, איפה? אבל עכשיו אף אחד לא אומר כלום. זאת אומרת, שאול מבין שכנראה לא כזה רוצים אותו. התקשורת כבר אומרת ככה, ומספרת ככה, ויעשו ככה, וכן לא רוצים. אז מה עושה שאול? טוב, לא, לא רוצים, אז... בסדר, נחכה שירצו. זאת אומרת, שימו לב, שפה הענווה היתרה של שאול הופכת לרועץ. כלומר, שאול הוא ענוותן גדול. זה נכון. זו מעלתו, אבל זו גם... החולשה, במובן מסוים, ואתה כל הזמן צריך את בין הטיפים. כלומר, הציפייה הייתה, הוכריזו עליך כמלך, קדימה, תהיה מלך. תהיה מלך. בני הבליעל, או שתעניש אותם, <אז> או, אתה <תודה> יודע <אז> מה, תתעלם, אבל אל תתרגש מהם. תבוא, קדימה, כולם מגייסים צבא, ממנים שלטון, תביא כל שבט ישלח נציג ואנחנו נקים פה ממשלה וקבינט וכדומה וכן הלאה. אפשר ברוטציות, אפשר ברוטציות, זה בסדר, אבל תעשה משהו, כן? <laughs> <laughs> שאול הולך לביתו. ובעצם הפרק הזה מסתיים בכל ענות חלושה. הוא התחיל במשיכה על הגג, עם האותות, שינויים תוך כדי זה. כל ישראל מתאספים מקבלים, אבל שאול הולך לביתו. אנחנו נראה, בעזרת השם, בשיעור הבא, כן, בפרק י"א, שמה בעצם יקרה, כן, יקרה, ה... יהיה המעשה. ושמה בעצם מלכותו של שאול תיכנס לתוקף, נראה כיצד זה יקרה, אז זה בעזרת השם בשיעור הבא.